יכולים לדעת כבר לאן רוחות נושבות שם מבחינת הבחירות? אנחנו, מה שאנחנו יודעים כרגע זה קודם כל הסקרים ובית שיעורי ההצבעה. רוב הסקרים בימים האחרונים בעצם מנבים שמקרון ולפן שוב יגיעו לסיבוב השני בדיוק כמו לפני 5 שנים, ושלמרות שהמועמדים החדשים שהתמודדו בבחירות האלו בהתחלה, היה נראה שחלק מהם יגיעו לסיבוב השני במקום מרין לפן, זה כנראה לא יקרה, וזה כולל דרך אגב גם המועמדת של הימין מרכז, של הרפובליקנים, שזה המפלגה, מפלגה חשובה וגדולה, וכנראה שהיא מגיעה אפילו למספר חד ספרתי לפי רוב הסקרים, ושהיא לא תגיע... דוקטור נבון, הסיכויים של מי גבוהים יותר? תראה, עוד פעם, מבחינת הסקרים, אז מקרון עדיין לוקח בסיבוב השני, ברוב הסקרים בהפרש של 53 מול 47, אבל זה לעומת לפני 5 שנים. כן. לפני 5 שנים זה היה 2/3 מול 1/3. אז זאת אומרת שאם באמת הסקרים צודקים, אז מרין לפן צמצמה את הפער בצורה רדיקלית. צמצמה את הפער בצורה רדיקלית, וצריך לומר גם שזה הצבעה הם מאוד נמוכים, וזה משהו שהוא לא כל כך טוב לאמנואל מקרון. כן, כרגע שיעורי הצבעה הם לא גבוהים, אבל אני לא חושב שזה כל כך ישנה את העובדה שבכל זאת, לפי רוב הסקרים הוא מקבל כרבע מהקולות בסיבוב הראשון, אז גם אם בסיבוב הראשון הוא יקבל קצת פחות ומרין לפן תקבל קצת יותר, השאלה הגדולה תהיה באמת מה יהיה בסיבוב השני, כן. איזה אחוזים של הימין, הימין המתון, ימליצו לבוחרים שלהם להצביע ללפן או למקרון, זאת תהיה השאלה. בוא נדבר על שני המועמדים הללו, כל אחד מהם, איך הוא רוצה לראות את המדינה שלו, את צרפת? מקרון הוא מועמד טיפוסי של, הייתי אומר, הליברליזם האירופאי, הוא בעד האיחוד האירופאי, הוא גם בעד פתיחות כלכלית, בעד גלובליזציה, מרין לפן היא בעצם מתנגדת לגלובליזציה, מתנגדת לאיחוד האירופאי, המצע הכלכלי דרך אגב שלה הוא יותר שמאלה מאשר מקרון, אני מזכיר לך שמקרון, כן. חוץ מזה שהוא התחיל את הקריירה שלו כבנקאי, שר האוצר שלו ב5 השנים האחרונות היה מן הימין, המצע הכלכלי של מרין לפן הוא כן. שמאלה של מקרון, וגם בנושא של המלחמה באירופה, מרין לפן היא הרבה יותר כמו פוטין מאשר מקרון, שהוא יותר קרוב. אז כמו שאתה מספר לנו, דוקטור נבון, למעשה אנחנו הולכים לסבב שני, אז אנחנו נמשיך לעקוב ונהיה בקשר גם בעניין הזה, דוקטור עמנואל מקרון, תודה רבה לך. עמנואל נבון, תודה רבה.